Vous avez fait beau? Nadim, quoi. Avala eria routine fanno tutti. A Marte è mani mi po lo giaggi. Mi po ani lo giaggi. Ani la matti lo ne fa hai na hai. Hai mi sharbe shvili. הרבה אנשים היו אומרים לי, אשתי, איך את חיה עם ערבי? אבל היא לא הקשיבה להם. נכון, לא הקשיבו להם. תראי את הסוס הזה. זה כמו אח שלי. אני אוהב אותו יותר מבני אדם, תאמיני לי. אומרים, אהבה זה יותר חזק ממוות. זה מה שאומרים. שואלת את עצמך עם הסיפור של האמיתי, אה? היא גידלה אותו כמו יהודי. הוא גדל ונהיה חייל בצבא הישראלי. כל פעם שהלכה לנמל חשבתי שהיא תברח. אבל היא לא ברחה. נכון. אסור לתת את הלב למי שלא אוהבים. זה עושה לב שבור, חולה. נניח לרגע שכל הערבים עוזבים את הארץ. איך הם יסתדרו? כולם רבים על האדמה הזאת, בשביל מה? בשביל מה? זה לא של אף אחד הרי. זה שלו. קראנו לה בקיצור. אנה, אנה רביה.